שלום לכם, אנחנו כאן במשאל עם, ברחוב רוטשילד הראשי, הידוע, שדרות רוטשילד בתל אביב, שואלים את העם ישירות, מה דעתו? כל פעם הנושא אחר, והנושא שלנו היום, כמובן, איך לא הקורונה, כבר הרבה זמן. עם עניין הקורונה עוד כבר ממרץ, גל התחלואה לא מפסיק, אנחנו כבר בגל השני, שקשה מאוד להתמודד איתו, כמו שרואים. הנדבקים כל יום מעל 1,000-1,400 היו רק הלילה. החולים קשה, כבר הגענו ל-400 חולים קשה, מעל 120 מונשמים ויותר, 24,000 מודבקים והיד נטויה לצערנו, שנת הלימודים מתעכבת, ההופעות מתעכבות, לא יודעים כן לפתוח, כן סגר, לא סגר, כן חגים, לא חגים, עדיין המצב הוא לא פשוט. ולכן היום אנחנו רוצים לשאול אתכם שתי שאלות גדולות, שתי שאלות שאנחנו נשאל אותן בשידור, אחד לגבי הפרויקטור, פרופסור רוני גמזו, רק לפני חודש הוא התמנה, כיצד הוא מנהל לדעתכם את הפרויקט הזה, את הפרויקט הקורונה הלא פשוט הזה, וכמובן שר הבריאות יולי אדלשטיין, שמונה ממש לפני כמה חודשים לאחר הבחירות כשר הבריאות, היום נתעסק בהם, בקורונה, בנדבקים, כבר מתחילים. חזרת אלינו, כמו שאמרנו, הקורונה, המצב לא משתפר, עדיין הקורונה תופסת אותנו, והגל השני, קשה מאוד להתמודד איתו, הרבה שאלות באוויר, עדיין לא יודעים איך תראה שנת הלימודים הקרובה, מה קורה עם האולמות, כן חגים פתוחים, לא פתוחים, ניפגש כל החגים בחג, כל החברים, המשפחות, אולי רק המשפחה הגרעינית, בינתיים גם אנחנו כבר עם 400 חולים קשה, ב-700 זה כבר הקו האדום, נדבקים כל יום מעל 1,400, אנחנו לא יודעים מה לעשות, העם יגיד את דעתו, בלי מתווכים, בלי סוקרים, בלי פרשנים, מלב אל לב, וכבר איתי, שי, מה שלומך? בסדר גמור, מה נשמע? איזה כיף שאתה פה איתנו. תודה. שמע, אנחנו לא רוצים לעכב אותך, אתה בטח מטייל פה בשדרות רוטשילד בתל אביב. נכון. אתה עסוק, אנחנו לא רוצים אותך שתי שאלות, אנחנו רוצים ציונים, הנה זה משאל עם ישירות. הפעם בנושא הקורונה, שני אנשים אחראים עליו כרגע באופן ישיר. הראשון זה הפרויקטור שלפני חודש פחות או יותר קיבלנו אותו פחצת נוחות, הפרופסור רוני גמזו, שהוא מה שנקרא הפרויקטור שאמור להציל אותנו מהקורונה הזאת, לתת לו ציון בין 1 ל-10. מה דעתך, איזה ציון אתה נותן לו בין 9. 1 ל-10? 9. הייתי נותן לו ציון 9. וואו, כמעט, טוב מאוד. על כמה שאני יודע, כן. מדוע? נמק. הוא נראה לי מנהל מצוין, הוא בן אדם שהבנתי שהוא מאוד אוהב להקשיב לאנשים, שזה טוב, הוא בלי אגו. בשיחת פתיחה שהוא עשה למדינה, אז הוא אמר שיהיה איזשהו חוזה בין האזרחים למדינה, שהם לא יעשו הגבלות לא הגיוניות, ומנגד האזרחים ישמרו על הנחיות ויהיו עם מסכות. מאוד אהבתי את הגישה הזאת, לדבר בגובה העיניים לאזרחים, ולא איזה פוליטיקאי שמנחית עלינו מלמעלה כל מיני גזרות הזויות. הוא נראה לי הבן אדם הנכון במקום הנכון. אני הולך איתך, אני רוצה לזרום איתך, אני רוצה לקבל, כמובן אני מקבל ודאי מה שאתה אומר, ואת הציון נרשם, לא משנה. אבל להגיד לך מילה קטנה, אנחנו באמת, גם אותי יורשים. אבל בשורה התחתונה, בסוף אנחנו באים עם תוצאות, הרי בסוף זה השורה התחתונה. בשורה התחתונה ששום דבר לא השתנה, אנחנו רואים שכל יום יש מעל 1,000-1,400, לפעמים גם 1,800 נדבקים. יש כבר, חצינו את רף 400 החולים הקשה, חצינו את 600 המתים, ודבר לא עוצר. אנחנו בעצם רואים שאוקיי, הוא באמת מקסים, הוא מסביר יפה, הוא נחמד מאוד, אני גם אומר, אבל התוצאות לא מרשימות בכלל. מדברים על לא לפתוח שנת לימודים, מדברים על בחגים סגר, זה לא עושה רושם טוב. יכול להיות, אבל בסוף הוא לא הגורם היחידי במשחק. יש פה וירוס שמשתולל. צריך להשוות גם למדינות אחרות, אני מאמין. צריך לראות איזה לחצים גם מפעילים עליו. הפוליטיקאים בסוף הם אלה שקובעים את המדיניות. הפרויקטור הוא אולי מתווה איזושהי דרך, אבל הם מקבלים את ההחלטות לפי מה שאני יודע. אבל הוא צריך להתוות דרך יותר רצינית. תשמע, משה בר סימן טוב, מאוד רציני, לא שהוא לא רציני, אבל הוא אומר, חבר'ה, סגר, יש פה חולים, מדבקים, זה בריאות, לא משחקים משחקים, כן פרנסה, לא פרנסה, אני לא הולך לקחת סיכון על אנשים, ונעל, ובאמת ראינו ירידה. וכשפתחו, שוב פעם הכל חזר לקדמותו. יכול להיות, אבל יכול להיות שזה שחזר לקדמותו גם מצד שני, העסקים פתוחים, העיר משגשגת. אבל זה לא יעזור אם יהיו מתים בסוף, יהיו חולים קשה, ולא נוכל, לא יודע, בתי החולים יקרסו. אנחנו עוד רחוקים משם, לפי מה שאני יודע, ובסוף אנחנו, הוא כפרויקטור, צריך להסתכל על כל ה... 9 לפרופסור רוני גמזו. 9. פנק אותו ב-9. ממש זה אוטוטו 10. עכשיו, נעבור בכל זאת עם כל הכבוד, יש פה שר בריאות שקיבל תפקיד ממש לא מזמן, אחרי הבחירות בסביבות לפני חודשיים, שלושה, היה יושב-ראש הכנסת, עבר להיות שר הבריאות, ויולי אדלשטיין, יולי אדלשטיין הוא אדם שאני מכיר שנים, תן לי ציון כשר הבריאות ליולי אדלשטיין בין 1 ל-10. 1 ל-10, הייתי נותן לו 8 נגיד, אולי 7. 7. 7, כן. כלומר 7, כמעט טוב. כן. וזאת מדוע?
הוא לא בולט מספיק. אם אנחנו בקורונה, אנחנו צריכים שר בריאות עכשיו, כמו שאמרנו קודם על גמזו, שיסתכל עלינו בגובה העיניים, שהרי שיש פה איזשהו מישהו שמבין לתת ביטחון לאזרחים, ואני חושב שהוא לא עושה את זה. כי יושב ראש הכנסת הוא היה טוב, הוא היה איזושהי דמות ממלכתית כזאת. אבל אתה לא רואה אותו ממריא כשר בריאות. לא, הוא לא ממריא. גם אז את הפדיחה שלו עם הסיפור של אשתו, והיום הולדת, שאני לא יודע מה נכון, מה לא נכון, אבל גם זה קצת... שכאילו הוא היה, היה בתוך קהל גדול. כן, זה גם מעבר לקהל גדול. בזמן שהוא בעצמו אמר לא להתקהל. נכון, זה גם מעבר לזה, אפילו עם הכל היה לפי הנחיות. מה שאני חשבתי זה, אם הוא היה שר ביטחון עכשיו, היה מלחמת יום כיפור, הוא היה הולך בערב לחגוג יום הולדת לאשתו, כנראה שלא. בסוף אנחנו פה במלחמת יום כיפור מול הקורונה הזאת. שר הבריאות צריך... כן. תגיד לי, בכלל, מה אתה אומר על המצב בתקופה האחרונה? מצב קשה, אבל אני חושב שהעם היהודי עבר דברים קשים. אתה נראה לי מחוייך, אתה נראה לי אופטימי, אתה נראה לי רגוע, אני שמח. כן, כי מטבעי אני אופטימי ושמח. המצב קשה, אבל בסדר, ביחס ל... מה אתה עושה בחיים? אני עובד באינטל בירושלים, מהנדס חשמל. אז מה אתה עושה? תל אביב פה? נכון, אוגוסט, לוקחים חופש. זה הכי חול שיכולנו למצוא. חם פה היום בתל אביב. נכון, לירושלמים זה קשה החום הזה, אבל אין חול, אז זה מה שיש. תגיד לי, מה אתכם? יש סיכוי שאולי יהיו בחירות? זה טרלול, זה מחשבה מטורללת, אבל אני לא יודע, כבר אחרי השנה... אני אגיד לך משהו, הרבה אומרים טרלול ואני מסכים, בי רוצה בחירות עכשיו, זה מה שחסר עוד בחירות. מצד שני, אני גם יכול להגיד לך, תקשיב, זה לא עובד ביניהם. זה כמו זוג שאתה אומר, צריכים להתגרש. אתה אומר, שמה, להתגרש? זה דבר... באמת, להתגרש זה דבר נורא. אני לא משכנע אף אחד להתגרש, חס ושלום. אבל יש זוגות, תשמע, שאתה אומר, בוא נה, החבר'ה רבים כל היום, הילדים בבית שאומרים צעקות של ההורים, יש מצב שאין ברירה, צריך להיפרד, תשמע. יכול להיות, אבל כמו בגירושים שאומרים טובת הילדים לפני הכל, אז פה טובת האזרחים לפני הכל, ובחירות עכשיו בקורונה עם כל המיליארדים שזה עולה, עד כמה שאני לא אוהב את הממשלה הנוכחית, והיא באמת לא מתפקדת, אני חושב שבחירות עכשיו זה הזיה, עדיף שימשכו עוד כמה חודשים. שההורים יסתדרו למרות כל הקשיים. שההורים יסתדרו, יחיקו שיניים. שיריבו במקלט ומשיכו. אחרי שיהיה חיסון, שפרקו את החבילה וימשיכו הלאה. עד החיסון זה יכול להחזיק אותם עוד... זה כמו שאתה אומר, עד שהילדים יגדלו, יהיו בני 18. כי החיסון יכול להיות עוד שנתיים. לא, מקווה שיהיה בשנה הקרובה. בינתיים שיחזיקו מעמד. אי אפשר להתגרש עכשיו. לא, no matter what. לא, כן. אם יתגרשו בכל זאת, אתה תשתגע. אני אשתגע, אבל אשמח שאולי משהו ישתנה. אמן. טוב, בוא נעשה דבר כזה. בוא נסכם את התוצאות שלך בלי יוצא וככה, שיהיה ברור. אתה אומר, יולי אלדלשטיין, שר הבריאות, 7. נכון. ואמרת שפרופסור רוני גמזו, הפרויקטור, 9. שזה יפה ונהדר. יש פה עוד אנשים שרוצים להגיד דעתם, ואני יודע לך, היית נהדר. תודה רבה. ושמחת אותנו מאוד, ודיברת יפה, ותחזור לשניים בשלום, ושביהיה טוב באינטל, ותמשיך להיות מאושר ואופטימי כמו תמיד, זה עוזר לנו מאוד. תודה לך. הנה, בואי יקירי, בואי אלינו, הנה תקרא לו שיבוא וידבר. נחכים לעוד אדם שרוצה להביע ולהצביע ולהשפיע כאן במשל העם שלנו בנושא החשוב הזה היום. בבקשה, יקירי, מה שמך בישראל? אינן. אינן? אתה במקרה יינן, לא? לא, יינן, אבל השם רק אינן. מה אתה עושה בתל אביב פה? אתה מטייר או שאתה גר פה? כן, בחופשה. חופשה, מאיפה אתה בא? ממורשת, בגליל. תשמע, אני כבר יום שני בתל אביב, ואני רוצה לדבר עם התל אביבים. וכל מה שאני פוגש, או ירושלמי או בצפון, אף אחד לא תל אביבי, התל אביבים עוברים ושווים. מי שמטייל בחוץ זה רק תושבי חוץ. כן, התל אביבים עובדים. אז... או שם בים. מה אתה עושה בחיים? אני עובד בקופת חולים מכבי. וואו, אני גם מכבי, אסור להגיד את זה, אולי זה, ואני במקרה מכבי. זה הקופה הכי טובה, הקופה הכי טובה בארץ. תשמע, אם הייתה בכללית, אתה אומר כללית, בסדר, אנחנו לא כועסים. תשמע, אנחנו בעניין של היום, עניין הקורונה, איך לא? לא מדברים על הנושא הזה, שהוא באמת גל שני לא פשוט. לא מסתבר יותר קשה בכלל מהגל הראשון. אני בדקתי היום את הנתונים, החולים הקשה עברו את סף 400. ב-700 אמרו לי שזה כבר קורס. אנחנו 300 מהקו האדום ביותר. נפטרו כבר מעל 600, חולים קשה, מונשמים בין 100 ל-200, אני כבר לא רוצה להגיד סתם, אבל המצב לא טוב. מודבקים כרגע כל יום בערך בין 1,000 ל-2,000, 24,000-25,000 כבר חולי קורונה בארץ לפחות, זה מה שבדקו, אולי יש יותר. יש. המצב אומר שאולי לא יפתחו את שעות הלימודים, אולי כן, אין עולמות, אין עולמות. מדברים על סגר בחגים, ויש פה פרויקטור שנקרא רוני גמזו, שאותו מינו לפני חודש פחות או יותר, ואנחנו רוצים לתת ציון בין 1 ל-10, איך לדעתך הוא מנהל את המשבר? האמת, אני מאוכזב. כי דיברו עליו, על רוני גמזו הרבה דברים, והוא מנהל בית חולים מיכילו, בית חולים ענק וגדול, ובגל הראשון הוא היה אחראי על כל הפרויקט של בתי אבות, והצליח שם הצלחה מאוד מאוד גדולה.
ועכשיו לא כל כך... קודם כל מה הציון? ציון 6-7. תחליט. אתה יודע מה? 7. 7 לגרוני גמזו, פרופסור, על הניהול. אבל אתה מסביר לי משהו שכאילו, הוא יגיד לך, תשמע, הוא דווקא לך, הוא לא סוגר, הוא לא נועל את העיר, לא נועל את המדינה. כן, מצד שני נראה שהוא די מובל והוא לא מוביל. כן? כן, ככה אני מרגיש. שכאילו יש מעל... מי מוביל אותו? יש כל מיני כוחות כנראה פוליטיים וכל מיני כוחות שמושכים לכל מיני כיוונים. אני לא רואה שהוא כאילו דופק על השולחן. אתה לא רואה דופק על השולחן. ואומר... למרות שהוא לקח את המושכות בהתחלה ודיבר לעם ישראל ועשה מסווה עיתונאים. כן, בסדר, אין בעיה, אבל בפועל לא קורה הרבה. זה לא שאנחנו... אתה לא רואה... התוצאות בשטח עדיין ממשיך. אבל זה שיש לו גישה, יש לו גישה לא לסגור. גישה שאומרת לא לסגור, לא לנעול את המדינה. זה לא טוב בעיניך. תראה, יכול להיות שבשביל להוריד בצורה דרסטית, כמו שהיה בגל הראשון, צריך כן לסגור את המשק. זה לא טוב, זה לא נחמד, אבל אולי אין ברירה. או שאנחנו מתרגלים למציאות שקיימת היום, שאנחנו מתרגלים עם הכמות חולים הזאת. אבל היא עולה. וממשיכים לחיות החיים, אנשים מקבלים אחריות, מסתובבים עם מסכות, ומי שקצת לא מרגיש טוב נשאר בבית ולא יוצא לעבודה, קצת יותר אחריות של אנשים, אני חושב, יכול להיות שכן אפשר להמשיך את המצב הזה בלי סגר. אבל אם אנחנו מדברים מבחינת הפרויקטור, אני לא חושב שהוא עשה פה איזשהו שינוי או הרגשנו איזה משהו. טוב, אני מקבל את זה, ולאיש הזה יש שר בריאות שמנהל תעניינים. קוראו לו יולי אלטשטיין, שהיה אדום מזמן יושב ראש הכנסת, עכשיו הוא שר הבריאות, נכון. כבר כמה חודשים, החליף את ליצמן, את הרב ליצמן, תן לי ציון לכבוד יולי אלדשטיין, מן 1 ל-10. עוד אפילו פחות מרוני גמזו, אני לא יולי, אתה יכול לדבר חופשי, אני לא החבר שלו, לא הבן שלו. עוד פחות 6, כשהוא היה יושב ראש הכנסת, הוא ידע להביע את דעתו בצורה הרבה הרבה יותר... אז עכשיו הוא קצת נראה לך 6, פחות מרוני, אתה לא רואה פה פעולה. אני מרגיש אישית, אני מרגיש שיש פה כל מיני כוחות פוליטיים שמושכים לכל מיני כיוונים, כל אחד לא אוהב למגזר שלו. שבאים מאיפה? איפה הכוח, איפה השורש של הכוח? אולי מכיוון ראש הממשלה, אולי מכיוון כל אחד דואג למגזר שלו. מי שדואג למגזר העסקי, דואג למגזר העסקי שלו, יסגרו. מי שדואג לבתי הכנסת, דואג לבתי הכנסת שיפתחו כמה שיותר. זה כל אחד מנסה למשוך לכיוון שלו ולדאגה שלו. הרב ליצמן נהל את זה טוב יותר? אני חושב שדווקא סימן טוב היה הרבה יותר חזק. מכולם. נראה לי שהוא ניהל את העניינים. אבל אתה יודע, גם קצת קשה לשפוט. הסגר עשה דברים קשים. כן, הכי קל לסגור הכל. הכי קל לסגור הכל המנעול. שסגרנו, באמת היה תוצאות. אבל זה כמו, אתה יודע, זה כמו עכשיו שיש לו זבוב, נותנים לו סתירה, הורגים אותו. נכון. אבל זה לא, וזה הורג את הזבוב, אבל זה גם הורג את הבן אדם. נכון. בגלל זה אני, הדעה האישית שלי, שצריך פה הרבה חינוך לאנשים, שהיא אחריות לאנשים. אבל יש בית ספר, לפתוח את הבית ספר, לפתוח את ראשון ספטמבר, מתחילים בית ספר או לא מתחילים? לפתוח את העולמות בראשון ספטמבר? אני חושב שיש תוכנית לפתיחת הבית ספר, ויכול להיות ששווה כן להתחיל אותה, וכן להתחיל לראות איך זה זורם. פעם קודמת התבקעו בבתי ספר המון אנשים. המון. זה הביא את הגל השני. אני חושב שהיום אנשים יש להם יותר מודעות. אנשים היום יודעים יותר, אנשים יש יותר מודעות. כשיתחיל בתי הספר, גם זה קטע של חינוך, צריך יהיה להסביר לילדים, בעיקר לתיכוניסטים, מה, איפה כן להסתובב, איפה לא להסתובב, שיהיה להם גם אחריות, הם צריכים okay. להרגיש שהם ילדים בוגרים, שיהיה להם גם אחריות. אחריות לקהל, קצת, לא לסגור, אבל ציונים גבוהים לפרופסור גמזו וליולי אלשטיין נתת, 7 ו-6, 6 ליולי, רוני 8 קיבל ממך, פרופסור. 7. 7, סליחה, אני מעלת, אני אוהב לתת, אני לארג'. תשמע, עוד שאלה לא קשורה שאני רוצה לשאול אותך, תגיד לי, אם אנחנו, יש לי שמועות שאולי, אולי, אולי יהיו בחירות, איך אתה עם זה? לא, לא הייתי ממליץ, אני לא מרוצה ממה שיש היום, זה נראה קצת כמו גן ילדים, כל אחד מנסה לעשות דווקא לצד השני. אז אולי צריך להיפרד. תשמע, הזוגיות לא עובדת, צריך להיפרד. יש לנו אופציה של גירושים בתורה. יכול להיות. אתה יודע. יכול להיות. יכול להיות, וזה יכול להיות אולי גם יביא אולי, שינוי. אולי דווקא מתוך ה... זה לא משהו ש... יכול להיות שמהקטע, מהמצב הקשה הזה, שלא מסתדרים ולא מרוצים... רק קוראים יותר, רק קוראים יותר. יכול להיות, זה לא מוצלח בחירות, זה לא טוב, אבל אולי זה יעשה את השינוי, אולי יהיה כיוון אחר. היה פה יש אחד שאמר, אסור להתגרש, אמרת, שמע, איפה אין ברירה. אז הוא אמר שירזיקו את הגירושים עוד כמה זמן עד שיהיה חיסון לקורונה. זה לא מוצלח, זה לא יהיה טוב למדינה כרגע היום בחירות, אבל מצד שני גם ההתנהלות שהיום קיימת היא לא... אנחנו לא מתקדמים לשום דבר, זה לא, אם אתה רואה, תקציב אין, לא עובד. כל אחד מנסה לתקוע את השני בכל דבר, ו...
וההפגנות בבלפור, אתה מראה, יש כעס גדול של חלקם. זה משהו שלדעתי, משהו שקצת מובל גם על ידי כל מיני כוחות פוליטיים. זה לא רציני. אני לא חושב שזה אנשים שאין להם... תשמע, יש שם כאב. יש גם כאב של פרנסה. אבל יש גם, אתה אומר, הרבה פוליטיקה. זה אנשים שלא מרוצים מההנהגה היום. ככה אני מרגיש. והם מנצלים את זה לשינוי את השלטון, על גוכבים על הקורונה בנושא הזה. כך אני מרגיש. כך אתה מרגיש. דעתי. לא, לא, אני רק על דעתך. אנחנו לא בדעתה שלו. תשמע, בוא נסכם את זה שנדע, כי אנחנו עושים בסוף שקלול של כל האנשים שהיו פה, נותנים מה שנקרא מדגם סופי, תוצאות סופיות יגושו, בסוף השידור כאן אני אגיש אותם בדרמטיות גדולה. אז אתה אומר, שש ליולי אדלשטיין שר הבריאות, ממך בין 1 ל-10, ופרופסור רוני גמזו קיבל 1 יותר, 7 לרוני גמזו על ליול שלו בפרויקט הקורונה, ואתה אומר את זה מכל הלב, אתה איש יקר, ותודה רבה לכל מה שאמרת, דעתך ננעלה, נחשבה והוכתמה ברגע זה. אנחנו, כמו שאתם רואים, נעשה פה עוד הרבה אנשים, בבקשה לך, הרבה אנשים בבתור רוצים לדבר, אנחנו נדבר איתם אחרי הפרסמות, אחרי זה נשקלל את הכל, בסוף השידור אנחנו נגיד לכם בדיוק מי זכה בכמה וכמה קיבל כל אחד. אל תלכו לשום מקום, מיד חוזרים. שלום לכם, אתם איתנו, שימו לב, יש פה אקשן כאן ברחוב רוטשילד בתל אביב, אנחנו ממשל העם ישירות, מלב ולב לכל אחד, בלי סוקרים, בלי מתווכים ובלי פרשנים. אנחנו היום כמובן מדברים על הקורונה ואיך לא, רואים שעדיין התחלואה עולה, כל יום מעל 1,400 מדבקים, עברנו כבר את 400 החולים קשה, ויש גם כמובן מונשמים לא מעט, ויש מתים לצערנו, והעסק אולי בגל השני כבר הרבה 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 יותר קשה מהגל הראשון, ולא יודעים, יפתחו את השנה, כן יפתחו את שנת הלימודים, כן אולמות, לא אולמות, ומדברים על סגר בחגים, ואנחנו רוצים לשאול את העוברים ושבים ממש ישירות, מה דעתם על שני אנשים שמנהלים את הקורונה כרגע? הראשון זה הפרויקטור, רוני, פרופסור רוני גמזו, שמעת עליו? בוודאי ששמעתי עליו. ענת. דעתי, כן יקירי. מה שלומך? בסדר, מה אתה עושה בחיים? אני עובדת כמנהלת קלדניות שופטים בבית המשפט באקו. באקו? ממש רחוק מפה. אז מה אתה עושה בתל אביב? באתי לבקר בעיר הגדולה, אין טיסות, אז תל אביב זה החול שלנו. זה כמו למשל כמו אוקראינה עכשיו. משהו כזה, תשמעי, מכירה את פרופסור גמזו? בוודאי. הוא הפרויקטור. נכון. יש לו היום, אנחנו לוקחים אותו למשאל הציון, בין 1 ל-10. איזה ציון נותנת לו על הניהול הפרויקט? מאז הגל השני, הוא מנהל את הגל השני. אני חושבת שהוא מנהל אותו בגאון, לדעתי, כן? זה הכל עניין של דעה. לא נכנס להיסטריה, שזה מה שחשוב, ולא מלחיץ את העם. כן. שזה עוד יותר חשוב. אני חושבת שבהתחלה, בגל הראשון, היה לחץ נורא אדיר על כל האוכלוסייה. בלבול, כעס, לחץ, אני חושבת שהיום רגוע, אין סגר, הכל נעים. זה לא עניין של סגר. לא, הוא הרבה יותר פתוח, הוא לא אומר על החבר'ה לנעול שם בבתים. אתה לא כל היום שומע סגר, יש חיים. הולכים, הולכים. אתה יודע, משגעים את העם, ואני חושבת שזה יפה. יפה, איזה ציון, אז לא אמרתי ציון, אבל דיברתי יפה, אבל בלי ציון. אני חושבת שהוא מקבל 8. 8 טוב, ציון טוב. 8 טוב, ציון טוב. מותר. כן, רגע, חכי, הוא רק בסוף התחיל את התפקיד. יפה. בוא נתחיל. בציקה. תבין, היא כבר מציקה לי. אנחנו נקרא, תגיד, היא חכמה מבחוץ. אנחנו מרוקאיות, מאמי, זה לא... גם אשתי. תקשיבי, 8 זה יפה. עכשיו יש לאיש הזה, שדרך אגב, אהבה שאת אומרת עליו, אמר דברים נכונים. המצד שאני אגיד לך אנשים, זה שהוא כזה פתוח ולא מלחיץ ולא סוגר ולא זה ולא כמו הקודם, מצד שני, אבל אין תוצאות. החולים גדלים להם מיום ליום. קודם כל, אני חושבת שהוא אשם בגל השני. בוא נתחיל ככה. היציאה מהגל הראשון לא הייתה נכונה. כל עוד היה סגר, גם אם יהיה סגר, עכשיו אני משערת שהתחלואה תרד. זה כנראה לא הפתרון. גם אני משערת כלכלית. אולי זה פתרון לחולים. לא, אני חושבת שאם כל אחד ישים מסכה, ישמור 2 מטר, לא ישתתף בכל ההילולות והטרילולות, אז זה יהיה שונה מבחינתי, לא? אני לא חושבת שאם יהיה סגר... התוצאות, אבל בסוף הפרויקטור צריך להביא תוצאה. הפרויקטור אומר, הנה התוצאה. מאז שאני פרויקטור, ירדנו במספר החולים קשה. אני מאמינה שזה יעבור. הגל השני יעבור. הוא יצא אחרי זה. טוב, אמרת 8, אני לא מתווכח איתך. אני מחבק... זה לא עניין מאמי להתווכח. אני חושבת שהיה סגר סבבה, הוכיח את עצמו. ברור שאם יהיה סגר, אז לא תהיה תחלואה. זה לא שיטה. אבל זאת לא שיטה. זה כאילו, אז מה תהיה בסגר שנה? ענת, אני איתך, אני הסכמתי, חתמתי, אני חותם על הצ'ק. עכשיו, הצ'ק השני זה יולי, יולי, יולי שר הבריאות, יולי אדלשטיין, שלא מזמן, עד לא מזמן היה יושב ראש הכנסת. הוא גם, הוא שר הבריאות, החדש, במקום ליצמן, הרב ליצמן. תני לי בבקשה ציון בין 1 ל-10 ליולי. לא כזה התעמקתי ביורי, אני זוכרת אותו... יולי, סליחה, אני קוראת לו יורי.
אני חושבת שבינתיים הוא בסדר, הוא לא... מה זה בסדר במספרים? 5, 4, הוא לא כזה בולט. אני צריך להיות 5 או 4, זה לא... יש שני פתקים שונים. אני אנסה לחשוב, כי הוא חמוד כזה שאני לא רוצה להעליב אותו. אז 5? כן, 5. 5 ליולי. אבל למה? אבל מה? מה, הוא בסך הכל... כי אני לא רואה, בסדר. לא רואה פעילות. לא, אני לא רואה שהוא עושה משהו... קצת מאחורי הקלעים. כן, שהוא יוצא מגדרו. אבל זה, אדם נחשב במעשים שלו, לא בדיבורים שלו, ביחצנות שלו. בסדר, אז לא ראיתי מעשים. איזה מעשים ראית? א', הוא אוקיי, כדי שיהיה לו מישהו שיוכל לעשות איתו סעיר מוחות על הקורונה. לא, אבל הוא בפנים, הוא בתוך הישיבות, רק שהוא לא... כן, אבל הוא לא... הוא לא כל 5 דקות עושה מסיבת עיתונאים. לא רק עם מסיבת עיתונאים, אתה צריך לשמוע. לא שאני בעד, אני אומר, צניעות והכל, בחדרי חדרים זה מעולה, אתה גם צריך לתת לקהל ולעם, כדי שנדע שאתה עושה, כדי שהביטחון יהיה לזה קריזמטי. הרב ליצמן, ניצמן, שר הבריאות, גם לא, לא... אז מי יותר טוב? אני לדעתי יורי יהיה יותר טוב. יולי. מה אני אעשה? לא יכול להיות. לא, סתם. הוא עולד ביולי? הוא לא עולד ביולי, אני לא יודע מה אתה יודע. יולי כבר עבר. לא, יורי היה יושב ראש הכנסת, הוא ניהל זאת מעולה. אני מקווה שבתור שר הבריאות הוא גם יהיה מעולה. אמן, אמן. אני חושבת שהוא מעט זמן, צריך לתת לו צ'אנס בינתיים. טוב, אז אנחנו... אתה יודע, אני מנסה להיות אופטימית. יש שמועות שאולי יהיו בחירות, מה את אומרת על זה? זה לא קשור, סתם שאלה מהכיס. נורא. נורא? אבל הזוגות, אמא אבא ואמא אבא לא מסתדרים. חייבים למען העם להסתדר, כמה כסף? אבל ניסו, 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 נו, ועוד פעם בחירות, ו... אבל תשמע, עדיף היום שבמקום שיהיו צעקות בבית והריבים והילדים יסבלו, צריך שאבא ואמא ייפרדו. בסדר, אין בעיה להיפרד, אבל אתה רואה שזה בחירות שלישיות כבר? רביעיות. רביעיות, כאילו, לא, היו 3 פעמים בחירות. טוב, לא מוצאים בן זוג, לא מוצאים בן זוג. אז מה? אז נעשה להם שידוך. הם צריכים לקחת אותי לכנסת, אתה תראה. אני אומר לך, אני אעשה שלום. את אומרת, עשו בחירות, no matter what. לא, לדעתי במצב הכלכלי ששורר היום במדינה, וכל הבזבוזים, וכל הכסף, וכל המפתלה, וכל המשק הולך לדעתי 4 שנים קדימה של... אחורה. לא, ב4 שנים קדימה. הוא ילך אחורה. הוא ילך אחורה, יהיו מלא מובטלים, מלא מדוכאים, מלא דיכאונות לדעתי. זה לא הולך למקום טוב, אני חושבת שכולנו נשלם במרכאות את המחיר. אז לא בחירות, חס ושלום. לא, ממש לא, שישקו את הכסף הזה בעול הקורונה בלמצוא חיסון. או לקלדניות במשפט באקו. לא, אני בסדר, מזלי, אני אומר תודה לאלוהים שיש עבודה, והכל טוב. יש לך הודעה, יש לך הודעה. כן, כן. טוב, בוא נסכם את הסיכום שלך, כי אנחנו עושים פה שקלול של הכל בסוף, וצריך להגיע לצורה סופית, אז במקרה שלך, ההצבעה שלך היא 5 ליולי, אדלשטיין, שר הבריאות, ו7. 8! אני רציתי להוריד קצת, רציתי להרגיע, את צודקת. 8! לפרופסור רוני גמזו, הקורקטור 8. תודה רבה לך, ענת, אני חותך פה, והיא גם רוצה לדבר, אני רוצה לעצור אותה. נכון, לגמרי. תודה רבה. תראה את השאל היפה שלך, והנה אנחנו עכשיו עוברים לאחות של ענת, שאין לי מושג עוד איך קוראים לה, אבל אנחנו מיד נדע, דגנית, הנה כבר אמרו לי, דגנית. שכנתי, אין איילה, היית בזיכרון יעקב. ואתה היית אצל רונן הגנה. כן, דגנית, מה שלומך? בסדר, מה שלומך? איזה יופי של שעה, זה כאלה, נתנו לך את זה מההפקה שלו. כן, זה די... כן, זה טופי. די מתמזל. בדיוק, זה יפה מאוד. תקשיבי רגע, דגנית, אנחנו בשיחה פה על, שמעת, על פרופסור גמזו. שמעת מה שיש בעיות, והמדבקים עדיין נדבקים, ולא קורה כלום, והגל השני קצת מלחיץ, ו... מה הציון של הפרויקטור שלך בין 1 ל-10? תראה, אני... מיד ציון או להגיד כמה דברים? תגידי ציון ואחרי זה תגיד כמה דברים. כרגע הייתי נותנת לו 6-7. 6 או 7? כן. 7? בין... או-או. את צריכה להחליט. אוקיי, הייתי נותנת לו 6. כי בסופו של דבר אנחנו נמדדים במעשים ולא בטוב לב ורצון לגייס דם. אז אכפת לך ממה שאתה תכסי את הפייט הזה, כשלא, אחרי זה, אשתי תעזוב אותי. תקשיבי. אני בטוחה שלא. היא לא תעזוב אותי, נכון? כל כך מבינה את החיים. תקשיבי רגע, עכשיו רצינות, אני רוצה לך דבר אמיתי. אז בין 6 ל-7, אז זה 6 או 7? לא הבנתי בסוף. 7, 6. אני חושבת שצריך לתת לו עוד קצת זמן. אז 7. אז בוא ניתן לו, נהיה אופטימיים וניתן לו 7. אבל זה לא ככה בקל. וזה בגלל שהוא? זה בגלל שאני חושבת שהוא רוצה להביא משהו אחר לניהול המשבר הזה. כן. לנסות לגייס את העם חזרה. אני חושבת שגם העם צריך לעשות ולא רק להתלונן ולהצביע. אבל בסופו של דבר אנחנו נמדדים במעשים, מה לעשות? והמצב הוא שיש יותר חולים, יותר מתים, יותר מאושפזים. המצב בבתי חולים קטסטרופה בעיניי. כך שצריך מישהו שיעשה מעשה. הוא אמיץ, אך לא מספיק. הבנתי. כנראה. הבנתי, ואני מסכים. והמצב הוא מורכב, ואני גם לא שופטת את אלה ש... מצד שני גם הוא לא סוגר את המדינה, שזה יפה.
צריך לעשות מה שצריך לעשות. אין ברירה. גם לי יש עסק וסגרו אותי חודשיים וחצי. יש לי גני ילדים במושב עניילה. עם סייעות נחמנות. סייעות של סופר נני. אה, סופר נני. ושם סגרו אותך וקיבלת את זה באהבה. ובהתחלה הייתי מאוד מתוסכלת. עם הזמן קיבלתי את זה באהבה, כיוון שהבנתי שאין ברירה אלא לעשות מעשה. אז אם אין ברירה צריך לסגור מדינה, גם אם זה לא נעים, וצריך לעשות את הפעולה הזאת. כן, אבל צריך לחשוב על ההשלכות, ואיך אנחנו מתמודדים גם קדימה. צריך לעשות את זה חכם. אז הפרופסור חושב על זה נכון? הוא מתעסק בכל ההשלכות? הוא רואה את כל הנתונים? כי הוא בינתיים עושה הכל כדי לא לסגור, וזה מוערץ על ידי כמה אנשים פה. נראה שכן, אני לא יודעת עד כמה בסופו של דבר זה יניב פרי, בוא נאמר כך. אנחנו נימדד במה יקרה בסוף. הבנתי. ואנחנו בגל השני שהוא מתנהל לגמרי אחרת בעיניי מהגל הראשון, וזה בעייתי גם למנהיגים. יפה, אז אנחנו דיברנו על שבע, אנחנו עוברים לפה ליולי אדלשטיין, שר הבריאות, גם לא צריך את הציון בין 1-10, גם הוא קשור לקורונה, הוא יכול להיות שר הבריאות. את צריכה לתת לו ציון, ואני חייב משהו לשמוע, המספר הנוכחי. הציון שלו היה הרבה יותר גבוה כיושב ראש הכנסת. אבל הוא כבר לא, הוא עזר, זהו, הוא פרש. בדיוק. הוא פרש. זה מורכב, כי גם הוא ככה התחיל להניע, כאילו... אז יאללה, אין לי בעיה, אני לא נגדור. אז הרצון הוא קצת לתת, אני אתן לו 6. 6. וואלה, אמצע כזה. אז אמרנו 7 לרוני, ו-6 ליולי. כן. ולמה? ולמה? כיוון ששר הבריאות צריך לעשות הרבה יותר... אבל אני חושבת שהמצב מורכב, זה לא ככה לענות על התשובה הזו ונקודה. אז אני צריך לך איזה נימוק. יש לזה עבר, ומה המצב בארץ, ואיך הבתי חולים נראים, ואיך אנחנו נראים. תגידי לי, המצב לא טוב כל כך. המצב קטסטרופה, אני רוצה לומר לך שמעבר לנדבקים, המצב בבתי חולים, בלי שום קשר לקורונה, בלי קורונה, עמוס מאוד, אנחנו אחרי... שליווינו את אימא שלי עכשיו, שחלתה... בקורונה? לא. במשהו אחר לצערנו, ונפטרה. אני עזבתי הכל וליוויתי אותה שנה שלמה. וואו. כמו בולדוזר בתוך בתי החולים, מקטטת רגליים בכל המחלקות, כדי למצוא מיטה פנויה כדי שהיא תישן אחרי 3 ימים של טיפולים. וואלה, אתה מסתכל על זה כילד ואתה אומר, אימא שלי, בגילה שנתנה הכל, צריכה לישון במסדרון מול המעלית, אחרי 3 ימים של טיפולים, לא יום ולא יומיים, לא פעם ולא פעמיים. לא טוב. כך שזה משקף את העצב הגדול של החברה שלנו בעיניי. שהחולים נראים ככה בתוך בתי החולים, חסרי... הסתכלתי על חולים אחרים, שאין ילדים שידברו בשבילהם וילחמו ויפעילו קשרים ויעשו דברים. ולצערי, ברגע שאתה עושה את כל זה, המחלה נראית אחרת והיא מטופלת אחרת, שאין לך את הכלים, זה נראה כפי שזה נראה. טוב. עצוב. אם מילה קטנה על בחירות, אם יהיו בחירות, מה דעתך? שמשהו צריך סוף סוף לקרות. אז אולי צריך כאילו לבחירות. אולי צריך כבר לזעזע שם, כי העסק לא עובד בין הבעל והאישה. נכון. בין הבעל והאישה והחתנים והחתנים. שם לא, כל המשפחה לא, אין, לא מתחברת. אין חיבור. אין חיבור טוב. אני לא מסתדר לנו. צריך לעשות חתונה מחודשת. אז אולי צריך להתחיל את הכל מההתחלה, לעשות ריסטארט? אני חושבת שכן. עם כל ההוצאות, תגיד לך אנשים שזה שיגעון עכשיו, פרחת עוד רביעית, החותך אמרה אוי ואבוי, קטסטרופה, חבל הכסף. אבל אולי מהקטסטרופה שקורית היום נצמח למקום אופטימי יותר. זאת אומרת, אין ברירה. אז אם יהיו מנהיגים צעירים שיקחו את הדברים הרציניים ככה ויניעו, ואנחנו כעם גם נתגייס, לא רק נתלונן בבית, אלא נעשה מעשה כל אחד מאיתנו. המיליארדים שישקיעו בבחירות. יכול. גם ככה אנחנו במינוס מיליארדים. אתה מתקיל אותי. יהיו לנו עוד מיליארדים למינוס. אבל מה הפתרון? להשאיר את הדברים כפי שהם? לא, אבל אולי לפחות להחזיק, איך אמר פה מישהו אחד, להחזיק לפחות חזק גם כשאין לא נעים, עד שיהיה חיסון לקורונה לפחות. אני מסכימה שבזמנים כאלה צריך לעשות מאמץ, לשלב ידיים ולהתגייס למען להם. אז נתגרש. אבל בוא רגע נסתכל ונראה שזה לא עובד גם ככה, עם כל הרצון. אתה יכול לעשות מחד עליות? מה אתה אומר? התחלת להיות, בוודאי. אז אתה לא תתייעצי איתה, מה לעשות עם הבחירות? אני אקרא לה עכשיו, שתיתן לך את העצה הכי טובה שיש. אני מאוד מאוד מעריך את זה. יש פה עוד חבר'ה שרוצים, יש פה עוד אנשים רוצים לדבר. בסדר, שיחכו, עודד. בואו נדבר אנחנו. לא, כן, אני לא רוצה פה להעליב אף אחד. אני רוצה לחזור לתוצאות. אמרנו, כן, נחזור, עוד יש לנו, אפשר לזמן לחזור? יש לנו 6 ליולי ו7. לרוני. 7 לרוני מטעמי אופטימיות ורצון שהוא יעשה משהו טוב. יפה. את לא רוצה לדבר. ו7 שיהיה אופטימיות. וכנראה שצריך לבזבז את הזה, כדי... לא אמרתי לא, נהפוך הוא. אמרתי שמשהו צריך לקרות.
אם זה במחיר כזה של מיליארדים... אז אם צריך, אז גם צריך, העיקר שיהיה טלטול הנשמות פה ושיקרה פה משהו כבר. יאללה, בואו נצמח למקום אחר. כולל בחירות, אם צריך, זה לא עובד ביניהם. עם כל ההון של הכסף. איפה אתם גרים עכשיו אחרי זה? אנחנו גרים עכשיו ברעננה. לא, את יכולה לשאול אותי, זה לא, אני לא מתבייש להגיד שאני ברעננה. זה לא בושה. למרות שזיכרון הייתה נהדרת בשעת גרץ. זיכרון נהדרת, בשעתה, נכון? את חוזרת לגנים עכשיו? מה? את חוזרת לעבוד בגן? לא, אני חוזרת למלון פה, אנחנו בכמה ימי חופש. חיים שלך דבש. קיבינו את הפלאפונים. כל הכבוד. יצאנו לחופשה בלי הכאב ראש. ואתם הולכים עכשיו נוסעים לירושלים להפגין בבלפור? ואנחנו הולכות בעיקר ברגל. אתם הולכים להפגין בבלפור? נגיע לשם. כן, את רוצה להפגין שם? אנחנו כל יום הולכות כמה קילומטרים טובים. אני לא רוצה להפגין. למה? כי אני בחופש. זאת האמת. כשאת לא בחופש, את מפגינה? לפעמים כן. ויש מה להפגין? לפעמים כן. הפעם בנושא הזה, מה את יודעת, עכשיו פוליטיקאי, דברת עכשיו כמו איזה עמית סגל, כן או לא? זהו, הנה, הם מחכים. תגיד לי כן או לא. עודד, אתה מה זה חמוד? טוב. חמוד אש! קיצור, את בורחת מהשאלה. עדן! את נבחרת מהשאלה. טוב, חברים, אנחנו כאן, תודה רבה. האם הקלידה של כולם? הנה, יש לנו פה, בואו, בואו, תני לה את השאל שלך, כי זה שאל מאוד יפה. תודה רבה, תני לה שתשים. זה מדהים, את נראית, זה נפלא. בוא, הנה, בבקשה, אנחנו רוצים להזמין עוד אנשים פה שפשוט החום, הם באים ישר לים, ובים מאוד קר. אני יודע, אני יודע, כולם פה חברים, כולם פה אנשים. בוא נראה מי קיבלתי היום עכשיו, איך קוראים לך בישראל? לי קוראים ירדנה. ירדנה, מה שלומך? הכל טוב. מאיפה את בארץ? בעברי אני מחצור הגלילית. ועכשיו? היום, מזה 35 שנה, אני מחיפה. אוי, אני לא פגשתי תל אביבי אחד, אני אמרתי, בוא נדבר עם התל אביבים, וכל פעם אני יושב פה, ובאים אנשים מכל מיני מקומות, רק לא מתל אביב. כמו באירופה, הם יוצאים באוגוסט החוצה, ואנחנו באים פנימה. זה בדיוק ככה, באים מהפרובינציה לתל אביב הגדולה. אנחנו במשבר הקורונה, את יודעת, שתי שאלות חשובות על שני אנשים מאוד מרכזיים שאמורים לטפל בעניין הקורונה. הראשון שבהם זה הפרופסור רוני גמזו, שהוא הפרויקטור, לא מזמן הגיע ואמר שיציל אותנו. גל צ'ניק, בינתיים התוצאות עוד לא נראות. היה גל ראשון? ככה מספרים. זה ויכוח, פרופסור לס אומר שלא. אז אנחנו צריכים... לא, לא רק הוא. לא, לא רק הוא. והשאלה אם אנחנו באמת, לגל השני, התוצאות עדיין לא מראות איזה סגסוג. אבל עדיין, הוא הפרויקטור, ובין 1-10, איזה ציון מקבל רוני גמזו? 10. למה? שמע, הגיע אדם. קטן קומה. קטן קומה? קטן קומה. בגוף, אבל לא בנשף. כן, ברור. קטן קומה. עם גבה של ציפיות. אדם שנון, מרגיע, נראה ישר דרך, לא מתלהם, לא נכנס ללחץ. הכל בסדר, חבר'ה. תמשיכו לחיות. נותן לך איזושהי... אבל התוצאות, התוצאות, התוצאות לא פשוטות. עודד, תוצאות לא נמדדות בחודש ימים. תוצאות נמדדות לטווח ארוך. מתי נמדוד אותה? מתי נדע? תשמע... תן לי תאריך. אני, תשמע, אני לא רופאה, אבל לעניות דעתי, מה שקורה בשוודיה, מה שקורה בארצות אירופה, אלה הירוקות ולא הזה, לקח להם 4-5 חודשים. אז גם לנו. אני מאמינה שגם אנחנו, הוא יעשה את זה. אם הוא יעשה את זה כמו שהוא מתכנן לעשות, שיתנו לו רק, כן? שלא יפריעו לו. כמה נתת לו? איזה ציון? אני 10. 10 לרוני גמזו, איזה כיף. מקסים. אנחנו אוהבים את הלארג'יות שלך, אוהבים את הלארג'יות. ויולי שר הבריאות שמנהל את זה בכל זאת. לא, שיחזור חזרה להיות יושב ראש הכנסת. אבל לא, שיש כבר את לוין, לא רוצים. בסדר, אז איך אומרים? ייתן דעתו ביחד עם גמזו. שלא יתערבו לו. שלא יתערבו לגמזו. אבל מה, כמה ציון נותנת לו? מה, הוא איש מקסים, הוא איש נחמד. זהו. נחמד זה לא ציון. אני לא יכול עם הנחמד להגיע למקולת. אני הייתי לתת לו 5. 5? ארבע, הוא לחוץ. ארבע, כי הוא לחוץ? טיפוס לחוץ. כזה, אתה יודע, הוא לא משנה. אפשר לקיים רק נחמד, נעים פתאום לחוץ וזה. כן, לחוץ בעניין הקורונה הוא היה מאוד מאוד לחוץ. מה העניין? אבל אולי צריך להיות לחוצים, אולי יש סיבה ללחץ הזה. לא, למה צריך להיות לחוצים? בכל, תשמע, אנחנו, אני בת 62. את נראית 26. תודה רבה. זה הפך לך מספרים. כן, זה בסדר. עברתי מלחמות, עברנו עניינים, כן. כל לחץ הוא מזיק, הוא לא מועיל. אבל תקשיבי, יש פה נדבקים ביום 1400 ומעלה, יש פה 400 חולים קשה, ועברנו את זה. 418 היום. יפה, כל הכבוד. ו-133 מתים. מונשמים. מונשמים, סליחה. ו-600 ומשהו כבר מתים. מה יהיה? אז מה זה לא לחוץ? יש פה עניין, זה לא עכשיו משחקים פה בלוטו. למה אין עניין שיש שפעת כל חורף שמתים ולא אומרים? למה אין עניין כזה? את אומרת שאין פה שום עניין מיוחד? אני אומרת שיש עניין שצריכים להתייחס לזה. בפרופורציות הנכונות. בדיוק. מידתיות.
רק מידתיות. אבל תקשיבי, זה לא יותר מסוכן משפעת? לא יודעת, אתה יודע אם זה יותר מסוכן או לא. אם אני מקשיב לפרופסור לאס, את צודקת, אבל אם מקשיב לשאר הפרופסור... אתה תקשיב לאף אחד, אתה בתחושות שלך, מה אתה מרגיש? לי אסור להביע דעתי. אז אני מותר לי להביע דעתי, ואני אומרת שאני עדיין לא יודעת. אני יודעת שזה מתנהג כמו כל שפעת. רוב המתים, יסלח לי אלוהים, אני כבר נמצאת גם בגיל הזה, אוטוטו. לא נורא. הם אנשים... מה זאת אומרת? מי שנפטר זה אסון לא, גדול. לא, לא, לא נורא, חלילה, לא, לא חלילה. זה לא נורא משפעת רגילה. זה המצב, הסיטואציה. יש הרבה מתים ולא יודעים עליהם. יש הרבה מתים מסרטן ולא יודעים עליהם. אם זה היה בידיים שלך, לחיות כרגיל, לשים מסכה להישמר, מבוגרים לשמור, לא לסגור כלום, והכל יהיה בסדר, מי שזה כמו פרו שפעת. לגמרי, בדיוק כך. עשו את זה באמריקה, יש עודד כמה נפטרים ביום? עשו את זה גם בשוודיה עכשיו. לא עובד, אבל זה לא עובד שם כל כך. בשוודיה בטח עובד, אין כמעט נדבקים. בחיים רגיל? בחיים רגיל, כן. זאת אומרת לפתוח את הכל בעולמות? לפתוח את הכל, אבל להישמר, להישמר, להישמר. מסכה, מרחק. אבל חיים כרגיל, לא סוגרים עיר. כן. מה עם הופעות? לפתוח. גם באולמות? גם באולמות. אין מפחד. מה, אין להם פחד, פחד רק מהקדוש ברוך הוא. ובתי ספר? הוא מלא והוא מוריד. בתי ספר? אין משהו. בתי ספר? ראה, יש משפט שאומר, מרבו מעשיך אלוקים. כולם בחוכמה עשית, נכון? נכון. גם זה הוא עושה. אז בקיצור, הקדוש ברוך הוא 10, כמו גם זו. מי? 100, 1,000. לא כמו. גם זה לא מגיע אליו. אולפנה, רצינית. אני מודה לך מאוד מקרב, אמרנו דברים מרגשים. אני אומר לך, החיים שלי מתחלקים לשתיים, עד שפגשתי אותך, ומה שפגשתי אותך. אתה רואה, מזלך. אנחנו נותנים לגמזו, הפרופסור 10, וליולי אדלשטיין רק 4, זה ההצבעה. 4 זה לארג'יות. זה לארג'יות, בסוף עושה שקלול של כל מי שהיה פה, ונגיע את הצעה הסופית. תודה רבה לך מאוד, גלית. היה לנו לעונג, לעונג. כבר חוזרים אחרי הפרסמות לעוד הצבעות. ועוד אין לא מתבגר, היי. לא מתבגר, אני כבר נשארתי בין 60 שנה. אני כבר 51 עוד רגע. פרסמות וחוזרים, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, ערוץ 20, אנחנו כאן בשדרות רוטשילד בתל אביב. ממש נהנים מכל רגע כאן בצנטרום של תל אביב, מדברים עם העם, משאל עם אמיתי. לא דרך מנו גבע. ממש מדברים איתם ישירות אחד על אחד, בלי סוקרים ובלי מתווכים ובלי פרשנים. והיום אנחנו בנושא הקורונה, איך לא? אנחנו רוצים לדעת מה קורה. האם אלה שממונים לטפל בקורונה אכן מטפלים בזה טוב? כי הנדבקים ממשיכים להידבק והחולים קשה עדיין עולים. ואנחנו לא יודעים מה לעשות. שלום לך, איך קוראים לך? קרן. קרן, מה שלומך? שלומי מצוין, אני ביום כיף. את לא בתל אביב? לא, באתי מנהריה. וואי, את מנהריה, אבל באת תל אביב. תראי, אני יושב פה בתל אביב, ואף אין פה פרש תל אביבי, כולם פה רק באים ממקומי מקומות אחרים, חוץ מתל אביב. נכון, נכון. נהריה זה מקום מאוד נחמד. נהריה זה מקום מאוד נחמד, כן. אז נסעת לפה כדי מה? לקנות משהו לאכול? כדי לעשות יום כיף בתל אביב, וככה לנצל את החופש. יצאתי קצת לחופש מהעבודה. מה את עובדת? במה את עובדת? אני עובדת במועדון נוער וגמלאים, כן, בית. וכל שנה יש לי באוגוסט, יש לי חופש. אז אני קצת נסעת, קצת תל אביב, קצת ירושלים. נסעת תל אביב לחפש חתן. לחפש חתן. בדיוק. זה חשוב שידעו את זה. שיבוא פה מישהו בתל אביב מנהריה, יש לו קלה שמסתובב לחפש את חתן, חבר'ה, זה לא צחוק. נכון. אבל אנחנו מדברים עכשיו על הקורונה. הרי שהמצב עדיין, הגל השני לא מראה אותות כל כך נעימים. נכון. והם התבשרנו שעברנו כבר את 400 חולים קשה. נכון. ב-700 כבר זה אומר שאנחנו קורסים. ככה אמרו לי פעם. כן. ומתים, מעל 600 כבר, עוד מעט הרף עבר. וכל יום איזה 1,400, 1,700, 1,900 נדבקים. 1,400 ביום האחרונה. היום היה 1,400. נכון, בדיוק. מה יהיה? המצב לא מזהיר. המצב ממש לא מזהיר. אבל יש פרויקטור. מינו פרויקטור. יש פרויקטור, נכון. פרופ' רוני גמזו, והוא מנהל את העניינים. נכון. תני לי ציון בין 1 ל-10, איך הוא מנהל את העניינים? אני חושבת 10. וואו, למה 10? לדעתי... אני מלא עכשיו תוצאות לא פשוטות, ואת אומרת לי 10? נכון, אבל עדיין הוא עושה את ההגבלות, הוא עושה... הוא מנסה לעשות כמה שאפשר. טוענים שהוא צריך לעשות סגר והוא לא עושה. ולכן יש עוד ועוד נדבקים. אבל אי אפשר לעשות עוד פעם סגר. תסכים איתי שמצב ההבטלה פה הוא מצב ממש קטסטרופלי. אבל מה עדיף שהבדים ימותו? מה נעשה עם זה? עדיף שלא יעבדו ויחיו משהו, שיעבדו וימותו, לא? כן, נכון. אבל גם הרבה אנשים איבדו את הפרנסה שלהם, וזה משפחות, ואין להם איך לטלקל את עצמם, אז... את אומרת שהוא מנהל את זה בלי פאניקה? אני חושבת שכן אפשר ללכת לעבודה, אבל כן לשמור על מרחק, וכן להיות עם מסכות, ולשמור על כל הכללים. אבל זה שהוא לא סוגר את העניינים, את אומרת דווקא לזכותו? אני חושבת שזה בסדר. והוא מדבר עם העם,
הוא עושה את זה, והוא מנהל את העניין עסק כן. ביד רמה. כן. אני אגיד עוד משהו. תגידי. אני חושבת שאם כל אחד ישמור על עצמו, יהיה עם מסכה, וישמור על ריחוק, ונעשה את כל, נשמור על כל ההגבלות שזה, אז אין שום סיבה ש... אז לא יהיו יותר הדבקות. אני חושבת שכל אחד צריך לשמור על עצמו. פשוט אוקיי, מאוד. אוקיי, אני אומר איתך על זה. לצידו יש את שר הבריאות, יולי נכון, אדלשן. נכון, יולי אדלשן. שבכל זאת החליף את הרב ליצמן, נכון, שר הבריאות הקודם. נכון. גם הוא צריך לקבל ציון בין 1 ל-10. כן. גם הוא שייך לעיינים, גם קשור לקורונה. נכון. מה תתני לו? אני לא אח שלו, אבל לא הבן שלו, אני לא צריך להתנצל. כן, 6, 7. 6 או 7? 7. למה 7? למה 7? למה כמה? הוא מנסה לעשות דברים, אבל אני חושבת שליצמן היה הרבה יותר מעורה בעניין. די. ככה אני חושבת. לא, אני לא, אני רק משומע, אני לא מביע דעה. אוקיי. אבל למה? הרבה יגידו לך שמה, ליצמן, מה הוא מבין בבריאות, וזה רק דאג למגזר שלו. את אומרת, הוא היה יותר טוב? כן. תסבירי לו, אני, זה באמת מעניין אותי. כי אני חושבת שהוא יותר דאג לכולם, הוא יותר באמת דאג שיהיה פחות הדבקות. ויהיה לי שאני לא דואג? הוא גם דואג, אבל פחות לדעתי. לפי מה את רואה את זה? לא שאכפת לי, אבל למה? אוקיי. אני לא כל כך יודעת איך להגיד לך, פשוט ככה זה נראה לי מהצד. את רואה אותו תרנם ישנוני כזה, לא מספיק דו... כן, בדיוק. גז עם יד על ה... בדיוק, כן. על הדוושה. ליצמן היה נראה לי הרבה יותר מורה בעניינים, והרבה יותר ככה עם היד על הגז. אז רק 7. 7 ליולי, ו-10 לגמזו. לגמזו. ואת אומרת שאין מה לדאוג, הדבר הזה יעבור בסוף. אני מאוד מאוד מקווה. לא לסגור את העסק. בחגים רוצים לסגור את המדינה. שמעתי. לא לסגור. שמעתי שכנראה שראש השנה עוד פעם נעשה כנראה במשפחה הגרעינית, בדיוק כמו... אני לא בעד, כי הרבה אנשים איבדו את המקום עבודה שלהם, ואנשים חיים ממש במצוקה. אנשים גונבים בסופרים, אנשים... כן? אני שמעתי על הרבה אנשים שהגיעו ממש לתת הזה. טוב. לתת... אם יהיו בחירות, אולי זה הפתרון שיהיה בחירות וגמרנו פה. להתחיל את הכל התחילה כי העסק לא עובד. אני מאמינה שיהיו בחירות. הנישואים לא עובדים. נכון. לא, יהיו בחירות? אני חושבת שיהיו בחירות, כן. ואת בעד? אני בעד שיהיו בחירות, כן. למרות הנזק הכלכלי, זה מיליארדים של... למרות הנזק הכלכלי, אבל בלגן, אני חושבת שזה משהו ש... אבל זה משהו שאי אפשר להימנע ממנו. אני חושבת שכן צריך להיות בחירות. כי יש בלגן. יש בלגן, כן, נכון. תשמעי, את אומרת דברים, רק נשאר לך חתן והכל מושלם. כן. בדיוק. אז 10 לרוני גמזו ו-7 ליולי אדלשטיין ממך קרן. כן. תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה. ושיהיה בקרוב לבוא לחתונה, רק עם 20 איש, אבל 50 גג בחוץ. כן. טוב, 100%. תודה רבה לך, יש פה עוד אנשים שרוצים להגיד נכון כמה מילים. תודה רבה. תמונה מהר, מהר תמונה בינתיים, בואו תתקרבו, עכשיו עושים תמונה. הנה. לא, אצל מי... סלפוש מהר, בואו תתקדמו אתם בינתיים. הנה הסלפוש שלי עם קרן, יא, איזה יופי. בואו בינתיים לפה יקירי. כל הכבוד, את מקסימה הרבה יותר. אני שולח לך חתן בדרך הביתה, שתפוק לך בנהריה בדלת. בוא, שב, אין לנו זמן. ברכה שקרן בת. בת ציפורת, כגבי זיווג, משורש נשמתה, מסורתי, שומר שבת, שיהיה איתך ביחד, ותקימו בית בטוב בישראל, אמן ואמן. אמן ואמן, תודה רבה לך. 3 דקות איתך, יקרה, קוראים לך? מינדר. מינדר. שתי שאלות קצרות, אין לנו הרבה זמן, בסדר? אין שום בעיה. פרופסור רוני גמזו, הפרויקטור, אתה מכיר אותו? לא עבר לי. פרופסור רוני גמזו, הפרויקטור? הפרויקטור של הקורונה, הם מימנו פרויקטור לקורונה. כנראה שמעתי בו, כן. יש לך לציון לתת לו בין 1 ל-10? טוב, לא טוב. 3. למה 3? כי... לא שלטנו במצב כמו שצריך. אין, העסק לא עובד. העסק לא עובד. אז איזה ציון אתה נותן ליולי אדלשטיין, שר הבריאות, בין 1 ל-10? שר הבריאות, אני אגיד לו, עשה טעות גדולה, ממש גדולה. למה? איזה טעות? למשל, אני הייתי בהתחלת התפשטות של הקורונה בחודש שני, 15 לשני, וזה התחיל. היה מחויב לסגור את כל המדינה, שתי תעופה, כל שתי תעופה בישראל. אבל אז הוא לא היה שר הבריאות. אתה מבין? לכן אל תיחס עליו הנושא הזה. הוא שר הבריאות רק בבחירות האחרונות. תן לי ניציון על החודשיים האחרונים שלו. הוא עשה סגירות, עשה עבודה טובה. הוא לא עשה סגירות עדיין, דרך אגב, אז שיש את הסגירות זה משה בר סימנטו וליצמן, הוא לא עשה סגירות. במדינה הזאת לא עשה שום סגירה? לא, יולי אדלשטיין, עשו סגירות, אבל יולי אדלשטיין הגיע לאחר הסגירות. טוב, אני מדבר על מי שלפניו. אבל אנחנו שומעים על יולי אדלשטיין, אתה יודע שהראש של ראש הכנסת. כן. איזה ציון אתה נתן לו בין 1 ל-10? זה 8. 8 ליולי אדלשטיין, ו3 אמרנו לפרופסור גמזו. יפה.
אתה הרבבת אותי, פשוט לא... לא, אתה הרבבת אותי. זה סופי, נכון? אנחנו צריכים כבר לסיים, אתה... אם יהיו בחירות, אתה תהיה שמח או עצוב? אם יהיו בחירות, אני... עכשיו, רוצים לפרק את העסק. וואלה, אני אהיה שמח. תמיד שינוי זה טוב. כן? כן. אבל עכשיו זה המיליארדים ובלגן, עכשיו עוד בחירות רביעיות, באמצע קורונה, גם ככה המצב לא פשוט. האמת היא, גם ככה טוב לנו עכשיו. אתה מבסוט. כן. כולם עשר. לא בדיוק. חוץ מגמזו. לא, אבל צריך, צריך. אנחנו לא... צריך בחירות, צריך בחירות. אנחנו עכשיו במדינה באמת 30% מ-100. מה זה אומר? בלגנים בכל צד, בכל מקום. אין ריכוז במדינה. והבחירות יפתרו את הכל? וואלה, אחי, תאמין לי, אם יבוא אחד... עם ראש על הכתפיים, יעשה מה שצריך. טוב, בוא נראה מי זה האיש הזה עם הראש, אם יש כזה, אם יש בה נמצא. מישהו שלא חושב על האינטרס שלו, יעשה משהו. בעזרת השם. בעזרת השם. טוב, אז אני מסכם את הסיפור. 3 לפרופסור רוני גמזו, ו-8 ליולי אדלשטיין. כאן ממך, אנחנו מיד נעשה פה שקלול של כל מי שהצביע פה כל היום במשאל העם שלנו, כבר אנחנו פה הרבה זמן בשדרה הזאת. ממש מעברון קצר, אם אנחנו נגיע עם התוצאות הסופיות וההכרזה, מי קיבל יותר וכמה. עוד שניות וחוזרים. אנחנו כאן עם התוצאות התוספיות, רבותיי, כאן בשדרות רוטשילד בתל אביב. אנחנו יכולים להכריז על התוצאות התוספיות, על השקלול של כל מי שהצביע כאן במשאל העם בערוץ 20. מי מוביל? פרופסור רוני גמזו, הפרויקטור, או שמה שר הבריאות יולי אדלשטיין. יולי אדלשטיין, האם זה יולי, האם זה רוני? וכמה קיבל כל אחד בין 1 ל-10? התוצאה הסופית אומרת ש... יולי אדלשטיין, שר הבריאות, מקבל כאן בעוברים השווים בשדרות רוטשילד בתל אביב, במדגם, במשאל עם שלנו, את התוצאה 6 נקודות לשר הבריאות יולי אדלשטיין. לעומתו, האם הפרויקטור רוני גמזו עובר אותו, או שמה כאן העוברים השווים מעדיפים את השר יולי אדלשטיין על פניו? הנה התוצאה הסופית של הפרויקטור החדש, פרופסור רוני גמזו. הוא מקבל בין 1 ל-10, כאן, מהעוברים ושווים בתל אביב, את התוצאה 8. וזה אומר שפרופסור רוני גמזו, הפרויקטור, מועדף על העוברים ושווים כאן בתל אביב, ורצו יותר מהשר הבריאות יולי אדלשטיין. לכן כאן היום מנצח שלנו, ביום הזה המנצח הוא הפרויקטור רוני גמזו, שמקבל ציון לא רע בכלל, 8, ציון טוב. אנשים מאמינים שעדיין הוא יודע, מוביל נכון את הפרויקט של הקורונה, ומאמינים שבסופו של דבר אנחנו ננצח אותו יחד איתו וגם בזכותו. תודה רבה שהייתם איתנו. אלה תוספות תוצאות של היום. מחר נהיה עם שאלות חדשות, עם תוצאות חדשות ובמקום חדש. אז תהיו איתנו ב-18:00 בערב, ערוץ 20. תודה שהייתם איתנו. להתראות.